כידוע לכולם, בפרשת דברים תמיד חלה לפני תשעה באב. רבותינו מוצאים מכנה משותף בין תשעה באב לבין פרשת דברים, במדרש שמופיע בתחילת מגילת איכה. אומרים חז"ל, שלושה נתנפחו במילה איכה: משה, ישעיה וירמיה. משה אמר, איכה אצא לבדי, תוכחכם ומעשיכם לריבכם. ישעיה הנביא אומר בהפטרת פרשת השבוע, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ירמיה אמר, איכה ישבה בדד העיר הבדיה. אומרים חז"ל, משל למתונה, משל לנסיכה, שהיו לה שלושה שושבינים. אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בפחזותה, ואחד ראה אותה בניבולה. משה ראה את ישראל בכבודם ובשלוותם. אמר, איכה הייתה לבדי, תוכחכם, מעשיכם וריבכם. ישעיה ראה אותה בפחזותם, כשהם הידרדרו. אמר, איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה. לאחר שהם חטאו בזנות, וגירש אותם הקדוש ברוך הוא, ירמיה ראה אותה בניבולם. אמר, איכה ישבה בדד, היא כבר לא נמצאת, ביחד עם בעלה, הוא גירש אותה. ידוע מה שאומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מה שהוא שמע מהרבי מאיזוויצה ועל מי השילוח, שכל ענייני חורבן הבית נמצאים בגמרא במסכת גיטין, בפרק הנזקין. מדוע קבעו את ענייני החורבן שם? אמר לו הרבי מאיזוויצה ועל מי השילוח, זה נמצא שם כי ברגע שעם ישראל חטא, כמו שאומר הנביא, איכה הייתה לזונה, אז הקדוש ברוך הוא נאלץ לגרש אותנו. עד עכשיו חיינו עם הקדוש ברוך הוא בבית אחד, הייתה השראת השכינה בבית המקדש, אבל היום בעם ישראל חטא בזנות והלכו לעבוד אלוהים אחרים, אז הקדוש ברוך הוא החריב את הבית והגלה את עם ישראל, ולכן ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין, מסכת שעוסקת בגירושין של האיש והאישה. במדרש בתחילת איכה שואלים חז"ל, למה משתמשים הנביאים במילה איכה? משה שואל, איכה אשא לבדי? הנביא ישעיהו אומר, איכה הייתה לזונה? ירמיה אומר, איכה ישבה בדד? למה איכה ולא איך? איך ישבה בדד? או איך אשא לבדי? מדוע איכה? מביאים חז"ל שני תירוצים. בן עזאי אומר, איכה זה ראשי תיבות של אותם הדברים שבהם חטאו ישראל. אומר בן עזאי, לא גלו ישראל עד שכפרו ביחידו של עולם. א', לא גלו ישראל עד שכפרו בעשרת הדיברות. י', לא גלו ישראל עד שכפרו בברית מילה שניתנה ל-20 דורות. כמו שאומרת המשנה בפרק ה' באבות, 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. לא כפרו, גלו ישראל עד שכפרו בה' 5 חומשי תורה. וזהו איכה. איכה זה ראשי תיבות, יחידו של עולם, 10 הדיברות, 20 דורות של ברית מילה וה' 5 חומשי תורה. אמר רב לוי, לא גלו ישראל עד שכפרו באיכה. איכה בגימטריה 36, ובתורה ישנם 36 כריתות, 36 לבים שעליהם מקבלים עונש כרת. ולכן, אחרי שעם ישראל עברו על אותם לבים שיש בהם כרת, לכן נאמר איכה שכפרו בלמד ובים, כריתויות. ממשיך רבי לוי ואומר, חוץ מזה, גם כפרו בעשרת הדיברות, איכה 36 כריתויות, ואחרי זה ישבה בדד,
בדת גימטריה 10 ללמדך שכפרו בעשרת הדיברות. אם ככה מצאנו מכנה משותף בין פרשת השבוע איכה עשה לבדי לבין ההפטרה של שבת חזון איכה הייתה לזונה לבין מגילת איכה שנקרא ממחר לא יבוא משיח צדקנו נשב לקונן על החורבן במוצאי שבת ושם נקרא את דברי הנביא איכה ישבה בדד העיר הבדיה. הייתי היום רוצה להקדיש את השיחה לשבת קודש הבא עלינו לטובה, שבת תשעה באב מבחינת התאריך, אבל אף על פי שזה תשעה באב, אומרים לנו חז"ל בגמרא במסכת תענית בדף כ"ט, תשעה באב שחל להיות בשבת, אוכל ושותה כל צורכו ומעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. לא פחות ולא יותר, שבת הזאת אתה יכול לאכול כסעודת שלמה בשעתו. זה מן הפלגה של חז"ל בשבת הזאת. מה פתאום בחרו לנו את הסעודה של שלמה בשעתו? סעודת שלמה, יאכל כל צורכו, כל מה שהאדם צריך, מה שהוא צריך, יאכל. אחד רוצה לאכול דג, יאכל דג, אחד רוצה בשר, כל אחד. לא, כסעודת שלמה בשעתו, הפלגה גדולה לסעודה של שבת זו, שבת חזון. אנחנו קצת רוצים לדבר על השבת הקרובה, ובעזר השם יהיה לנו תועלת גדולה מהשבת הזו, בעזרת השם אם נקבל קבלה מסוימת, אז ודאי שירווחנו רווח עצום לקרב את משיח תדגנו ולקרב את קץ הגאולה במהרה בימינו אמן. הייתי רוצה לפתוח בדברי גמרא במסכת מגילה. הגמרא במסכת מגילה בדף ה' אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, רבי נתן נטיעה בפורים. הגמרא, היום במסכת מגילה, דנה הגמרא איזה דין יש לפורים. היום ונאמר בסוף המגילה שזה ימי משתה ושמחה ויום טוב, אז איזה דינים יש בדיוק לענייני השבת, לענייני הפורים. אומרת הגמרא, רבי נתן נטיעה בפורים. אז אם אתה אומר לי שהימים האלה ימי יום טוב, איך יכול להיות שביום טוב רבי נתן נטייה? ורחץ בקרונה של ציפורי בשבעה עשר בתמוז. הוא ביקש לעקור תשעה באב ולא הודו לו. רבי רצה לעקור את תשעה באב, דהיינו פשוטם של דברים, לבטל את התענית של תשעה באב ולא הודו לו. אמר לפניו רבי אבא בר זרדא, רבי, לא כך היה המעשה. צריך לדייק מה שהיה שם. אותה שנה שרבי רצה לבטל את תשעה באב, היה תשעה באב חל בשבת. תשעה באב כהשתא חל בשבת, ונדחה התענית ליום ראשון, כיוון שהתענית הזאת איננה מבטלת את השבת, ונדחתה התענית ליום ראשון בשבוע. אמר רבי, הואיל ואידחי איתחי, הואיל וזה נדחה כבר ליום ראשון, אז נבטל את התענית. אם זה יכול להיות בזמנו, טוב. אם זה לא בזמנו, אז זה נדחה, נדחה, נתבטל. ולא הודו לו חכמים. חכמים אמרו לו, אין דבר כזה. אפילו שזה נדחה, מתענים ביום ראשון. שואל תוספות במקום, שאלה נפלאה, איך רבי רצה לעקור את תשעה באב? והרי הגמרא אומרת במסכת תענית בדף ל' עמוד ב', כל האוכל ושותה בתשעה באב אינו רואה בנחמתה של ירושלים. וידוע מה שהזוהר כותב, ודיברנו על זה בשנים עברו, שכל מי שאוכל בתשעה באב כאילו אוכל, גיד אנשים. אז איך יכול להיות שרבי רצה לבטל את תשעה באב ויאכל בעשירי באב כאילו לא רואה בשמחתה של ירושלים? ועוד, שואל תוספות במקום, הרי אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול אמנו בחוכמה ובמניין. אז מה זאת אומרת, רבי רצה לעקור את מה שקבעו חכמים, מאיפה רבי רוצה לעקור את זה? אומר תוספות, ויש לומר שלא רצה לעקרו, לא שהוא רצה לעקור את תשעה באב, אלא רצה לבטל את החומרה שיש בתשעה באב על יתר התעניות. כאשר התענית נדחית,
מיום ט' באב ליום באב, אמר רבי, אז התענית תהיה תענית בלבד, בלי איסור סתיקה, בלי נעילת הסתה, בלי תשמיש המיטה, רק איסור אכילה ושתייה. היות וזה נדחה, מתבטלים החומרים המיוחדים שיש לתשעה באב, כי החומרים האלה נעלו רק על תשעה באב, ולא הודו לו חכמים. הנה מי, תירוץ נוסף אומר תוספות, זה רצה רבי לעוקרו משעי ולקובעו בעשירי. מה שאומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, שרבי רצה לעקור תשעה באב, הוא רצה להעביר באופן קבוע את התענית מיום תשעה באב ליום עשירי באב. למה? כשיטת רבי יוחנן, כמו שרבי יוחנן אומר בגמרא במסכת תענית דף כ"ט, אילי הבו ירמתם קבעינה בעשירי. אמר רבי יוחנן, אם אני הייתי בשעה שבו קבעו חכמים את התענית, אני הייתי קובע את התענית בעשירי באב ולא בתשיעי. למה? משום שעיקר שרפת בית המקדש היה ביום העשירי בחודש אב, אז הייתי קובע מתי שנשרף בית המקדש. ואנחנו בכל אופן קיבלנו את הדעה של חכמים שקובעים את התענית בתשעה באב ולא בעשירי באב, כי אנחנו מסתכלים מתי התחילה הבערה, והתחלת הבערה היא הקובעת, ויום הבערה התחילה ביום תשעה באב, אז אנחנו מתענים ביום תשעה באב, כי אצלנו מה שחשוב זה ההתחלה. ידוע לכולם, דיברנו על זה, כשדיברנו על תענית עשרה בטבת, אמרנו שחומרת עשרה בטבת היא בגלל שאז התחיל המצור על ירושלים, ותחילת המצור הוא הדבר החשוב, למרות שלא קרה שום דבר באותו יום, שום דבר לא קרה בירושלים, לא חסר מזון, לא חסר כלום, אבל תחילת המצור הוא הקובע. עד כאן דברי הגמרא ודברי תוספות במקום. בא החתם סופר ושואל שאלה, רבי רצה לעקור את תשעה באב, אם הוא חל בשבת להעביר אותו לעשירי באב, הוא רצה לעקור אותו. למה רבי לא רצה לעקור את 17 בתמוז? כמו שאם זה חל בשבת תשעה באב, באותה שנה שחל תשעה באב בשבת, באותה שנה כחל 17 בתמוז בשבת. שואל החתם סופר, אז למה רבי רצה רק לעקור את תשעה באב, שיעקור גם את 17 בתמוז? אם זה חל בשבת, כיוון זה נדחה, נדחה. אם זה חל בשבת, זה נדחה. למה הציק לו לרבי רק עניין תשעה באב, אם זה חל בשבת, שנדחה יידחה? גם 17 בתמוז, אם נדחה, נדחה לי"ח באב, תגיד, אם נדחה יידחה? כך שואל החתם סופר. אומר החתם סופר תירוץ, והתירוץ של החתם סופר, רק נאמר אותו בעזרת השם, מעבר לזה לא נוסיף, כי אנחנו רוצים לעמוד על נקודה, ומהחתם סופר להתחיל את הנקודה. אומר החתם סופר, והדברים נמצאים בביאורה לתורה וגם בשו"ת חתם סופר, אומר החתם סופר, אם התענית של 17 בתמוז נדחית לי"ח בתמוז, אתה נכנס לתוך שלושת השבועות. אז מה זה משנה אם אתה מתענה ב-17 בתמוז, או ב-19 בתמוז, או ב-20 בתמוז? העיקר אתה מתענה, התחילת המצור. התחילה של המצור נמשך על פני שלושה שבועות, אז נפתח החומה, ואז התקדמו לכיוון בית המקדש, עד ששרפו אותו ביום תשעה באב. אז אם אתה לא מתענה ב-17, אתה מתענה ב-18, מה זה משנה? אתה נכנס לתוך שלושת השבועות של כולם ימי אבלות. אבל אומר החתם סופר, רבי רצה לעקור את התענית אם היא חלה בתשעה באב ומעבירים אותה לעשירי. למה? מסיבה פשוטה מאוד. אם זה נופל בעשירי, רבותיי, מה קורה בשנה פשוטה? בשנה שתשעה באב חל באמצע השבוע. הוא חל באמצע השבוע והוא לא נדחה. ביום עשירי באב, בשעה 1:20 בצהריים, נגמר האבלות. עושים כביסה, מחפשים, עושים חתונות באותו יום, נגמר האבלות. אם ככה אומר החתם סופר, שאל רבי, על 17 בתמוז, אין לו שאלה, כי גם אם נדחה הצום, הוא נדחה לתוך שלושת השבועות. אבל אם אתה עכשיו מעביר את התענית מתשעה באב לעשירי באב, בשנה רגילה, ב-1:20 ביום עשירי באב, אין יותר שום אבלות, אפשר לעשות תזמורת עם חתונה בשעה 18:00. גמרנו, אין יותר אבלות. אם אין יותר אבלות, אז מה העברת מתשעה באב לעשירי באב? אומר רבי, בעשירי באב בצהריים, כבר אין לך שום אבלות. לכן רצה רבי לעקור את התענית אם היא חלה בעשרה באב, ואמר, מה תועלת שאתה מעביר אותו מתשיעי לעשירי?
אם אתה מעביר אותו לשיעה עשירי ועשירי ואב הצהריים, נגמר כל העניין של האבלות. ולא הודו לו חכמים. חכמים לא הודו לו ואמרו שבכל מצב, בעשירי ואב, אם זה נדחה, אנחנו שומרים את כל החובות וכל הדינים, ואנחנו בכל אופן נוהגים את כל חמשת העינויים של תשמיש ושל סיכה ושל אכילה ושתייה ונעילת הסנדל, כאילו זו תענית רגילה, לא קיבלו את הדעה של רבי. עד כאן דברי החתם סופר בביאור הגמרא הזו. אנחנו רוצים לעמוד על שאלה וממנה בעזרת השם להתחיל את השיעור. בספר אוהל משה הוא שואל שאלה פשוט מתוך ניסיון להבין, פשוט ניסיון להבנה. השבת הזאת תשעה באב, השבוע שעבר עלינו לטובה, בני עדות המזרח משתפרים, בני עדות המזרח מחפשים, כל העתיקים הנוהגים של שבוע שחל בו לא נוהגים אצלהם בשבוע הזה, כיוון שתשעה באב חל בשבת. נכון שראיתי בכמה וכמה מפוסקי הספרדים, אני לא יודע אם נוהגים את זה להלכה או לא, שלמרות שמותר להסתפר, נוהגים לבוא מנובלים לשבת. נוהגים שלא להסתפר, אחר כמדומני מיום חמישי, נוהגים שלא להסתפר, שלא יבואו ככה מגולח, ערב תשעה באב, ובא חגיגי כזה. אז לפחות מיום חמישי, שיהיה לך קצת זיפים, שיראה קצת חורבן על הפנים שלך, שלא תבוא כזה חגיגי לתשעה באב. אז נוהגים לעשות מיום חמישי, וראיתי כאלה שכותבים כבר מיום רביעי, ותכף אנחנו נראה למה. אבל בכל אופן זה מה שכתוב. שואל הספר אוהל משה, איך יכול להיות שבשבוע שחל בו תשעה באב, נכון, וחל בשבת. אז אין שבוע שחל בו, וחל בשבת. אבל פורטו אומר, בשבת זה תשעה באב. אז למה משהו, משהו, שתרגיש מהצער של האבלות בשבוע הזה? משהו, לא שחל וחיה הולך לארץ, אבל לפחות משהו שנגיד, לא נתרחד, או שלא נתגלח, או שלא נחפש, משהו. כך הוא שואל, השאלה שלו, שאלה יפה מאוד, ומצאתי את השאלה הזו בספר שנקרא לקט שיחות מוסר של הגאון ובייזיקשר. יש לו ספר שלושה כרכים, בסוף הכרך הראשון שלו יש 10 מאמרים או 11 מאמרים על שבת. המאמר האחרון שלו מדבר על שבת תשעה באב. זה המאמר. ושם הוא שואל שאלה, אבל מה שנקרא, הוא מביא את זה בהפוך. מה הוא בא לשאול? ידוע לכולם, הוא אומר, מה שנפסק בגמרא במסכת ברכות ונפסק להלכה בשולחן ערוך. מה קורה לבן אדם שחולם חלום והחלום שלו הוא מהחלומות שהגמרא במסכת ברכות אומרת שמי שחלם אותם מתענן. יש חלומות כאלה, אנחנו לא נוהגים לפרסם אותם בציבור, את החלומות האלה, כי אם אתה מפרסם אותם אנשים מתחילים לחלום על זה. אז לכן, אנחנו לא אומרים, מי שמתעניין בחלומות האלה, תחת פרק הרואה מסכת ברכות, הגמרא מונה את מניין החלומות האלה, חלומות קשים מאוד. אומרת הגמרא, מה קורה אם לבן אדם חולם חלום כזה בליל שבת? קם בשבת בבוקר, הוא לא מזיע, חלם חלום בלהות, הוא מסתכל משנה הגמרא מסכת ברכות, פרק הרואה, אומר, או, זה חלום שמתענים עליו. רץ מהר לרב, אומר הרב, אל תשאל איזה חלום חלמתי, מה עושים? אומר לו הרב, אתה מתענה בשבת. אומרת הגמרא, מתענה בשבת? שבת קודש אתה מתענה? אומרת הגמרא, הוא מתענה מפני שעונג הוא לו. זה תענוג הוא לו. למה תענוג? כי על ידי זה שהוא מתענה, הוא מבטל את החלום הרע שלו. נו, אז כדאי לו, אומר, הוא מתענה, הוא מבטל את החלום הרע. שואל רבי תקשר, שאלה מאוד מאוד פשוטה. אם חלום בלהות שבן אדם חולם מבטל את קדושת השבת כי עונג הוא לו, נאמר בשפה שלנו, אם אדם בתשעה באב שחל בשבת מתענה, צריך להיות עונג הוא לו התענית הזאת. למה? כי בכל צער שאדם מצטער בצער השכינה על חורבן בית המקדש, זה מביא את הגאולה יותר מהר. כל צער שיש לבן אדם, הוא רגיל בשבת לאכול נסיכת הנילוס, הוא רגיל שם, אני יודע, בורי, הוא בא בשבת הזאת, אין לו שום דבר, הוא רק יכול להריח את זה, שום דבר לא. הילדים אוכלים והוא מריח, בבוקר יש לו חמין, ברוך השם, מעלה עדים, והוא בשבת הזאת לא אוכל שום דבר, הוא רק נזכר בעדים של הצ'ון,
איזה צער יש עוד מהנפש, אומר ריבונו של עולם, הכל שווה, רק תביא לנו את בית המקדש. אם אנחנו היינו יודעים עד כמה צער השכינה יש בשעה שבית המקדש חרב, אם כמה יש צער לקדוש ברוך הוא שאין לו כיסא איפה לשבת, עד בשבת אמרו ריבונו של עולם, אני מוותר על הכל, לא רוצה לא לאכול ולא לשתות כלום, לא רוצה שום הנאות, השבת ריבונו של עולם, אני משתתף בצער שלך על זה שאין לך מקום להשרות את השכינה שלך. אז אם אדם חולם חלום בלהות, שואל רבי תקשר, אז הוא מתענה בשבת. לא פחות מזה, כשאין לנו בית המקדש, לפחות אין לך חלום בלהות יותר גרוע מזה. אז שלא נתענה בשבת הזאת, זה עונג הוא לנו. להתענות בשבת הזאת ולהרגיש בצער השכינה, ולומר ריבונו של עולם, השבת, שבת חזון, נפל בדברים, אף על פי ששבת הוא היום התענוג הכי גדול שיש, מוותר על כל התענוגות, אשב על הרצפה והכונן על חורבן בית המקדש. נו, איפה זה, איפה הערך של השבת הזאת, שהמראה אומרת, שבת, נפל לך תשעה באב, כסעודת שלמה בשעתו בן תורת יוסף, תביא את הלוויתן ביחד עם שור אביו, ביחד עם המעיין השמור לצדיקים לעתיד לבוא. מה קרה לך, אומר, השבת הזאת, שבת חזון, אומר, תצמצם, במשהו תצמצם את השבת, תגיד, השבת לא אוכלים בשר. אין בשר השבת, פתאום אין בשר. סטייק מספר 5, הוא אומר, הכי חזק שיש, שים אותו, תעשה אותו תלי, יין ודבש, סעודת שלמה בשעתו, אומר, מה זה? ידוע לכולם, מה שאומרת הגמרא, במסכת בבא בתרא, בדף סמך, אומרת הגמרא, משעה שנחרב הבית השני, רבו הפרושים בעם ישראל, שאמרו שאסור לאכול בשר ואסור לשתות יין. למה? פגש בהם רבי יהושע, ושאל אותם, רבותיי, כלשון הגמרא, אמר להם, בניי, מפני מה אין אתם אוכלים בשר ואין אתם שותים יין? מה קרה הפרישות הזאת? אמרו לו, רבי, נאכל בשר שממנו מקריבים על גבי המזבח ועכשיו בטל? איך אפשר לאכול בשר כשאין בית המקדש? איך נשתה יין שמנסים על גבי המזבח ועכשיו בטל? החלטנו לבטל. אמר רבי יהושע, כל הכבוד, אם ככה גם אל תאכלו לחם. למה? שעושים מנחות על גבי המזבח. אם בטלו מנחות, אל תאכלו לחם. אם ככה תפסיקו לשתות מים, אמר להם, כי מנסים גם מים על גבי המזבח, אז אל תשתו לא לחם ולא מים. אמר להם רבי יהושע, רבותיי, שלא להתאבל כל עיקר, אי אפשר. להתאבל יותר מדי, אי אפשר. שהם גוזרים גזרה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכול לעמוד בה. אם ככה אמר להם רבי יהושע, יש לנו דברים שאנחנו נוהגים בהם, ודברים שאנחנו לא, מה שחזר לנו, אנחנו עושים. אז הוא אומר, אנחנו שוכלים בשר ושותים יין, מגיע השבוע שחל בו, לא אוכלים לא בשר ולא שותים יין, הוא מגיע תשעה באב, אנחנו מתענים, גם לא אוכלים בשר, גם לא שותים יין, גם לא אוכלים לחם וגם לא שותים מים. עושים בית המקדש חרב, הכל מושבע. אם ככה, מגיע יום אחד בשנה, תשעה באב, שהפרושים רצו בכלל שלא נאכל בשר ולא נשתה יין. מגיע יום אחד שהוא תשעה באב אחד בשבת, בשבת הזאת שהיא תשעה באב שנשרף בית המקדש, אומרים לנו חז"ל, השבת אתה אוכל בשר ואתה שותה יין, אתה לוקח יין, משהו מיוחד, כסעודת שלמה. שלמה לא שתה את אמר הדריזלין, אתה שותה השבת ומתעטסים כסעודת שלמה בשעתו. מה זה הנוסח הזה? תשתה יין, אומר, יצאת ידי חובה, תאכל בשר כזין. תגיד משהו, סעודת שלמה בשעתו, כאילו עכשיו נבנה בית המקדש, אתה רואה מולך את בית המקדש שירד מן השמיים, אתה אומר, הנה סעודת שלמה. הרי מונח כאן איזשהו סוד, צריך להבין מה הסוד שמונח כאן בדברי חז"ל. טוב, אני אומר בשורה אחת, מה שאומר הרב אייזיק שר, אבל כמובן שאנחנו לא מתכוונים להשאיר את זה ככה, אנחנו מתכוונים לפתח את זה, והפיתוח של העניין מופיע בספר שבת מלכתה של הרב שמשון פינקוס, זכר צדיק לברכה, שם מופיע העניין ביתר הרחבה, אבל אני אומר שורה אחת כדי לסגור את הפתיחה של רב אייזיק שר, נאמר את הפתיחה. אומר הגאון רב אייזיק שר, בשבת אין מושג של חורבן בית המקדש. בשבת בית המקדש עומד בפועל מולך.
אין מושג של חורבן הבית בבית בשבת קודש. טוב, אנחנו רוצים להסביר את הדברים ונראה רבותיי מה זה שבת ומה זה בית המקדש, ואנחנו בעזרת השם נחבר את שניהם וניגש לקראת השבת הזאת לאכול סעודה כסעודת שלמה בשעתו עם רווח עצום מבחינה רוחנית בשבתות הבאים עלינו לטובה. לפני שניגש לבאר את הדברים, בוא נלמד גמרא במסכת שבת כ"ח י"ט. אומרת הגמרא, אמר אביי, לא חרבה ירושלים אלא בשביל שחיללו בה את השבת. ירושלים נחרבה בגלל חילול שבת, שנאמר, ומשבתותה העלימו עיניהם ואחל מתוכם. מהשבת העלימו את העיניים שלהם וחיללתי את ירושלים. אומר הנביא יחזקאל שם, ואשפוך עליכם זעמי, באש עברתי כיליתי. אומר המהר"ל, כל דבר שנתחללה קדושתו, שורפים אותו באש. ולכן אומרת שם הגמרא, שאין הדלקה מצויה, אלא במקום שיש חילול שבת. במקום שיש חילול שבת, יש דלקה. כך אומרת הגמרא. ממשיכה הגמרא, אמר רבי אבהו, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שביטלו בה קריאת שמע של שחרית וערבית. אמר רבי נונה, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שביטלו בה תינוקות של בית רבן. אמר אולה, לא חרבה ירושלים, אלא מפני שלא היה להם בושת פנים זה מזה. אמר רבי יצחק, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שהושבו קטן וגדול. אמר רבי חנינא, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שלא הוכיחו זה את זה. אמר רבי יהודה, לא חרבה ירושלים, אלא מפני שביזו בה תלמידי חכמים. כל זה בית ראשון. באים פה התלמידי חכמים ושואלים בראש שלהם שאלה, איך זה ייתכן? הרי הגמרא אומרת במסכת קיומא דף ט, שהבית הראשון חרב בגלל עבודה זרה, כי לא יגלו שפיכות דמים, אז מה זה הרשימה הזאת? התשובה מאוד פשוטה, התשובה שאומרים רוב המפרשים שם בגמרא. יש מושג שבן אדם יכול להיות לו הרבה עבירות, אבל יש מושג של מכה בפטיש. מה הוריד את הגזרה למטה? אומרת הגמרא, דורו של נוח, אין לנו מושג כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אבל על מה נחתם גזר דינם? אומרים חז"ל, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. היה שם עבירות נוראות, אומרים חז"ל, אנשים התנהגו כמו בהמות. אדם הקדוש ברוך הוא לא השמיד את העולם, עד מתי, אומרים חז"ל, שלא הגיעו למצב של גזל, שהבחי עבירות של בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא לא נגע בהם. אני רוצה לעמוד על דברי הגמרא, אמר אביי, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שחיללו בה את השבת. בספר תכלת מרדכי למהרש"א מבלזן, למה דגים את הפרק? על ידיים. למה כל ישראל לא נאמר דבר הזה? על מה? כל ישראל. אני לא מבין את השאלה. למה נאמרת ירושלים? למה נאמרת ירושלים? ירושלים זה העיקר. אם אין לך ירושלים, אז גלו מהארץ. באותו רגע שהיה חורבן לך בירושלים, הלכו לגלות בבל. ירושלים זה המרכז. אם ירושלים אין לך בית מקדש, ואין לך ירושלים, הלכו לגלות בבל. אם אין ירושלים, הכל בטל ומוטל. ירושלים זה המרכז. ירדו, אחרי שהירושלים יצאו לגלות בבל, אז כולם הלכו לגלות בבל, לא רק ירושלים, כולם הלכו, העיקר זה ירושלים. נחרבה ביתר זה היה אחרי ירושלים, אבל אם קודם, בכל דבר ודבר, המרכז הוא ירושלים, תמיד המרכז הוא ירושלים. טוב, אומר התכלת מרדכי, שגם הנביא בקינה שלו מקונן על הדברים שקשורים לעניין השבת. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצא מנוח. אומר התכלת מרדכי, אתה יודע מדוע גלתה יהודה מעוני? בגלל שלא מצא מנוח, היא לא נחה בשבת, לכן גלו. אומר רש"י, במגילת איכה בפרק א' פסוק ו', ראו הצרים שחקו על משבתיה, אומר רש"י, כשהיו שופטים בגולה בשבתות ובימים טובים, הם יצאו לגלות, עכשיו התחילו לשמור שבת. שהיו בארץ ישראל לא שמרו שבת, שם התחילו לשמור שבת. היו אומות העולם צוחקים עליהם ואומרים להם שוטים שבעולם. בארץ ישראל לא שמרתם, פה בגלות התחלתם לשמור. זה מה שנאמר, ראו הצרים, צחקו על משבתיה, הם צחקו עליהם שהם שומרים שבת.
כשעה שהייתם בארץ ישראל לא שמרתם שבת, עכשיו פתאום בחוץ לארץ תהייתם צדיקים. אלה הדברים שמביא רש"י. בואו נקרא ביחד ספר נפלא שכתב אותו רבינו בחיי, ספר שנקרא קד הקמח. הספר הזה הולך על פי הסדר של האלף בית. בערך שבת כותב רבינו בחיי יסוד מצמרר, ואני רוצה להקריא את הדברים, אני לא אקרא את כל המאמר, הוא ארוך מאוד, הוא מתפרש פה על פני כמה וכמה עמודים, אני אקריא שורות ספורות מתוך המאמר. מצינו בבית ראשון שהיו בידם עבירות הרבה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, לשון הרע, ומצאנו שישעיהו וירמיהו, שני הנביאים בבית ראשון, מזהירים אותם על עבודה זרה. הדבר שמוכיחים אותם בעיקר זה על עבודה זרה. כמו שאמר ישעיהו הנביא, ותימאתם את ציפוי פסילי כספך ואת עבודת מסכת זהבך, וירמיהו אמר, הבנים מלקטים עצים והבנות מבעירים את האש. מדבר כאן על עבודה זרה שהיה להם. ממשיך הספר קד הקמח ואומר, והנה בוא ותראה מה אומר הנביא ירמיהו שם בפרק י"ז. כה אמר השם, ישמרו בנפשותיכם ואל תישאו משא ביום השבת. אף על פי שהוא מסיר אותם על עבודה זרה, הוא אומר לרבותיי, אסור לכם לשאת משאות בשבת. והבאתם בשערי ירושלים, הם היו נושאים משאות, מביאים אותם בשערי ירושלים, כדי להכניס אותם ביום ראשון לתוך ירושלים, היו מביאים מבחוץ ומכנים את זה בכניסה לירושלים. ולא תוציאו משא מבתיכם ביום השבת, וכל מנחה לא תעשו, וקידשתם את יום השבת כאשר ציוויתי את אבותיכם. ולא שמעו ולא יטו את אוזנם, ויקשו את עורפם לבלתי שמוע ולבלתי קחת מוסר. לכן, אומר הנביא בדבר השם, אם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת, ולבלתי שאת מסע ובא בשערי ירושלים ביום השבת, והצטתי אש בשעריה, ואכלה ארמונות ירושלים ולא תכבדו. אני אסוף את ירושלים, אומר הקדוש ברוך הוא. אומר כאן רבינו בחיי, והנה מתבאר לך בפרשה זאת. כי תלה החורבן בשמירת יום השבת, ושתק ירמיהו הנביא משאר עבירות שבידם. יש להם עבודה זרה, יש להם גילוי עריות, יש להם שפיכות דמים. למה אתה שותק? תגיד להם, רבותיי, תפסיקו עם עבודה זרה, תפסיקו עם גילוי עריות. מה הוא מסיר אותם על עבודה זרה? הוא אומר, רבותיי, נשרוף את ירושלים. מתי? על החילול שבת. ולא הזכיר אל העניין השבת, והודיעה מפי השם יתברך. שישמרו את השבת וישבה הארץ העיר הזאת לעולם, ואם לא ישמרוה, ויצטתי אש בשעריה. וכל זה ללמדך, כי השבת שקולה כנגד כל המצוות, והיא עדות לחידושו של עולם, ולהפלגת עילוי מצוות שבת אמרו חז"ל, כל המשמר שבת כהלכתה, אפילו עובד עבודה זרה רק כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. גמרא שבת קי"ח עמוד ב', שנאמר אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו, אלא מחול. וראויה, אני מקריא רבותיי, מצוות השבת, שיתלה קיום בית המקדש על שמירתה, וחורבן המקדש על חילולה. שווה לשרוף את בית המקדש על חילול שבת. פלא מופלא, פלא מופלא. לא עמוד הזורם, לא גילה הרייס, לא שפיכות דמים, שבת! למה? מה ההיקש שיש בין שבת לבין בית המקדש? לפי שבית המקדש הוא אמצע העולם, כמו שאומר הזוהר בפרשת תרומה, ארץ ישראל אמצע העולם, ירושלים אמצע ארץ ישראל, בית המקדש אמצע ירושלים, וקודש הקודשים אמצע בית המקדש. יוצא שארץ ישראל היא אמצע העולם, ירושלים היא האמצע של ארץ ישראל, ובית המקדש הוא האמצע שלנו. וכן השבת אמצע השבוע. רבותיי, חידוש, השבת היא אמצע השבוע. קראתם בעיתון שמזמינים אתכם לסוף שבוע, אז זה נגד רבינו בחיי. אז כנראה שאלה שמדפיסים עיתונים בחיים שלהם לא למדו רבינו בחיי. צריך להגיד להם, אנחנו מזמינים אתכם לאמצע השבוע. השבת היא אמצע השבוע. איך זה אמצע השבוע? כולנו יודעים שזה סוף שבוע, פרשם, עליו נסעתי לסוף שבוע, איזה אמצע השבוע? אומר רבינו בחיי, השבת היא אמצע. למה? לפי שיש לה שלושה ימים לפניה ושלושה ימים לאחריה, והשבת באמצע.
השבת מתחילה ביום רביעי ונגמרת ביום שלישי. בחיים שלנו לא שמענו את זה. אומר רבי לובחי, פשוט מאוד. עד מתי מותר לעשות הבדלה? עד יום שלישי. ממתי אסור להפליג בספינה? יום רביעי. נו, אתה רואה שהשבת מתחילה ביום רביעי, לא רק שעובדים לחון לרעננות, גם אתה מתחיל אותה ביום רביעי. אתה מתחיל ביום רביעי, לא מתחילים מלחמה ולא מפליגים בספינה שלושה ימים לפני השבת. הבדלה בשניים מיקרו ואיכות תרגום, אפשר להגיד, אומר המשנה ברורה, עד יום שלישי. הוא נפסק בשום חומו וכן מנעז. אם אדם אומר לשליח, תן גט זה לאשתי עד שבת, שולח אותו בבקשה עד שבת שזה יגיע לידיה, יכול למסור לה את זה מיום רביעי. אמר לה, תן גט זה לאשתי לאחר השבת, יכול למסור לה את זה, אומר השולחן ערוך, עד יום שלישי. אז יוצא שהשבת מתחילה ביום רביעי, ומסתיימת ביום שלישי. אומר רבנו בכי, אז השבת היא האמצע. אם השבת היא האמצע, בית המקדש הוא האמצע של ירושלים, וירושלים היא האמצע של ארץ ישראל, וארץ ישראל היא האמצע של העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תחלל את האמצע שלי, אני זורק אותך מבית המקדש שהוא האמצע, ומירושלים שהוא האמצע של ארץ ישראל, ומארץ ישראל שהיא האמצע של העולם, תלך מפה. לפי שפגעת באמצע שלי, האמצע שלי זה השבת. אומר רבינו מחקי, גם המנורה שהדליקו בבית המקדש, האמצע היה מכוון כנגד השכינה, והנרות מה היו עושים? אל פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הכל פונה אל האמצע, כי האמצע היא שלי. כי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. הם חיללו את השבת כי עשו מנקודת האמצעית אחת מן הקצוות, לפיכך גלו מן הארץ שהיא נקודה אמצעית, ותיבורו של עולם לשאר קצוות. זהו שנאמר, אם ילד יחכה בקצה השמיים, אני אזרוק אותך מהאמצע הזה. אם כן, ראוי שיהיה קיום בית המקדש תלוי בשמירת השבת. אם אתה תשמור את השבת שלי, שנקודת האמצע שלי, אני אשמור לך את בית המקדש שלך. מסיים רבי לובחי, ולמה גולים מהארץ הזאת? מספיק שיצאו מירושלים? אומר לו, מפני שהשבת נקראת מנוחה, וארץ ישראל נקראת מנוחה, השבת נקראת מנוחה שנאמר וינח ביום השביעי, וארץ ישראל נקראת מנוחה שנאמר כי לא באתם עד עתה, אלא מנוחה ולנחלה. הבטיח הכתוב, אם ישראל משמרים מנוחת השבת, ישמור הקדוש ברוך הוא את הארץ הזאת. ואם לא ישמרו את השבת, הוא גוזר ומחריב את הארץ. הלמדת שהגלות תלוי בעונש חילול שבת, והגאולה תלויה בשמירת השבת. עד כאן קטע קצר מדבריו של רבנו בחייא בקד הקמח. רבותיי, לאחר הדברים האלה, בסייעתא דשמיא, בוא נתחיל לגשת לרעיון של הרבנים. אלה הדברים של רבנו בחייא, הוא לא מביא אותם, אבל הדברים נפלאים כשלעצמם. רבותיי, כל ענייני השבת מחוברים במשכן, מחוברים למקדש. אומרת התורה בפרשת בהר, את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. אומרים חז"ל, יכול יהא בניין בית המקדש דוחה שבת? תלמוד לומר, את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. כולכם חייבים בכבוד השבת ובכבוד המקדש. אתם צריכים להיזהר שלא לחלל את השבת. יוצא שהמקדש והשבת אחד הם. אומר רביצה למיבלוז'ין, אתה יודע למה המקדש לא דוחה שבת? כי המקדש הוא דבר קדוש והשבת היא דבר קדוש. והיות והמקדש והשבת יש להם קדושה שווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין סיבה שקדושת השבת תתאחר מפני קדושת המשכן, כי שניהם יש להם אותה קדושה. זה קדוש בקדושת הזמן וזה קדוש בקדושת המקום. ולכן הוא אומר, לא נדחה זה מפני זה. רבותיי, אומרת התורה בפרשת ויקל, ויקל משה את כל הדעת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה. אומרים חז"ל בגמרא שבת אפיים, כמה מלאכות אסורים בשבת? אלה הדברים, אלה גימטריה 36, הדברים דברים זה 2 ו-38, הדברים עוד 1 39. מאיפה אתה לומד 39 דברים שאסורים בשבת?
מ-39 המלאכות שעשו במשכן. יותר שהמשכן והשבת חד הם את כל הדינים של שמירת השבת, אתה לומד מהמשכן. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נתחיל אחת לאחת, שימו לב עד כמה הדברים נפלאים. בשבת קודש אנחנו מתחילים את ההכנות בשבת, כמו שכתוב בשולחן ערוך, האדם צריך לרחוץ פניו, ידיו ורגליו לרחוץ שבת. זה עיקר הדין. עיקר הדין זה רחיצת פניו, ידיו ורגליו. באים חכמים, אומר הרב פינקוס, הכהן בשעה שנכנס לעבודה בבית המקדש, מה הדבר הראשון שהוא עושה? רחיצת ידיו ורגליו. יוצא שתחילת העבודה של הכהן הגדול מתחילה בידיים ורגליים, ותחילת העבודה שלנו לכבוד שבת היא ברחיצת פניו, ידיו ורגליו. אומרת הגמרא במסכת יומא בדף למד, אומרת הגמרא, חכמים תקנו סרך לתפילה, אמרו אין אדם נכנס לעזרה לעבודה אפילו טהור עד שיתבול, אף על פי שאין לו טומאה. מהתורה מספיק לך רחיצת ידיים ורגליים. באו חכמים אמרו לא, כהן נכנס אפילו טהור יתבול. אומר הרב פינקוס, לכתחילה ההכנה לשבת רחיצת פניו ורגליו. אבל היות ואנחנו דומים לכהנים בשבת, אם אנחנו דואמים לכהנים בשבת, אז לך תטבול במקווה לפני שבת. כך עושה הכהן. מה השלב הבא שעושה הכהן? לאחר שהוא רוחץ את פניו, ידיו ורגליו וטובל במקווה, השלב הבא שהוא עושה, הוא מחליף את הבגדים שלו. זה השלב הבא. מה נאמר לנו בגמרא במסכת שבת קי"ג? וכיבדתו, אומרת הגמרא, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של יום חול. מאיפה לומדים שכהן צריך להחליף את הבגדים כשהוא עובר מהוצאת הדשן לעבודת הכיתור והמיסוך? אומרת התורה, הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. אומרת הגמרא שבת קי"ג, מניין לשינוי בגדים מן התורה, שנאמר הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים? אומר המהרש"ל, מכאן ראיה שהאדם שנכנס לשבת קודש צריך להחליף את הבגדים שלו, כמו שהכהן בשעה שנכנס לשרת ומחליף את הבגדים מעבודת הדשן, הוצאת הדשן לעבודת הניסוך והכיתור, מחליף את הבגדים. יוצא רבותיי, כשהבן אדם בשבת הוא מקבילה אל הכהן, הוא מתחיל ברחיצת פניו, ידיו ורגליו, עובר לטבילה במקווה, ואחרי זה מגיע להחלפת הבגדים. רבותיי, השלב הבא, אנחנו אומרים למי שנוהג להגיד את הפיוט שתיקן הארי הקדוש, הסדר לדרומה מנרתא דסתימה ושולחן עם נהמה בצפונה ארשים. מה אנחנו אומרים כאן? אני מסדר את הנרות בצד דרום ואת השולחן אניח בצד צפון. עד עכשיו הגענו אל המנורה. המנורה, הכהן, עבודת הכהן היא בהטבת הנרות. הוא מיטיב את הנרות מנקה, ואחר מכן, אחרי שהוא מיטיב את הנרות, ההדלקה, מי יכול להדליק? כל אחד יכול להדליק. ההדלקה כשרה, גם בשר. מה עושה הבן אדם? מגיע שבת קודש, הוא לוקח את הנרות, הוא מיטיב אותם, ואחרי שהוא מיטיב אותם, מגיעה אישה ומדליקה את הנרות. הטבת הנרות הוא של הכהן. אז הוא רוחץ פניו, ידיו ורגליו, הוא הולך לטבול, וחוץ מזה הוא מחליף את הבגדים, ועכשיו הוא מה עושה? השלב הבא שלו, הוא הולך ומסדר את המנורה. השלב אחרי סידור המנורה, מכינים את השולחן, כדי שאפשר לשים עליו את המנורה. רבותיי, מה שמים על השולחן? על השולחן שמים מלח, על השולחן שמים סכין, על השולחן שמים חלות. למה? כי אתה אומר אחרי זה, ושולחן עם נהמה בצפונה הרשים, את השולחן אני שם בצד צפון. אומר הגאון מווילנה, אם אתה יודע לשיר את השיר הזה שצריך לשים את השולחן בצד צפון, אם ככה אתה יודע שעל השולחן בבית המקדש כמה חלות היו? 12 חלות. אומר הגאון מווילנה, בכל סעודה אתה שם לחם משנה, אנחנו רוצים רק חלה אחת ומשאירים את השנייה בצד. אומר הגאון מווילנה, לא, צריכים לפצוע את שניהם ביחד, קח שתי לחמניות ותפצע את שניהם ביחד. אומר הגאון מווילנה, אם תחתוך בכל סעודה שתי חלות, כמה נשאר לך על השולחן כשאתה חותך שתי חלות? בכל סעודה נהיה לך ארבע.
אז יש לך ארבע וארבע וארבע, שלוש סעודות, קיבלת 12 חלות. אתה יודע לשיר מאוד יפה, שאת השולחן אתה מסדר כמו השולחן שהיה בבית המקדש, אז תחתוך אותו לשתיים, ושיהיה לך בכל סעודה חלה, שתי חלות בצורות לשניים. קיבלת 12 חלות, בדיוק כמו שהיה בבית המקדש. אז יש לנו כבר חלות. אתה שם על השולחן גם יין. אם ככה יש לך גם את היין, השלב הבא. אומר לנו הארי הקדוש, בשעה ש... אומר הגאון מבינה, בשעה שאדם שם על השולחן את המאכלים שלו, הוא עושה על השולחן שלו מעין מזבח, והמזבח הזה מקריבים עליו קורבנות. מה היה בקורבנות? בקורבנות היה לך קומץ מן החוק, חוץ מזה היה לך בשר, וחוץ מזה היה לך יין. ממילא בשבת קודש הכל נמצא על השולחן. יש לך גם כן חלה, שזה במקום המנחות, יש לך יין במקום ניסוך היין, יש לך מלח שכל קורבן צריך לשים מלח, ושלב מאוחר יותר יגיע גם הבשר, והבשר הוא מעין הקורבן שהיה בבית המקדש. אומר הגאון מווילנה, נתן לנו הקדוש ברוך הוא את יום השבת, יום העונג להתענג באכילה ושתייה, וציווה לנו השם יתברך ברוך הוא, להתענג באכילה ושתייה הוא קודש כמו אכילת קורבנות. יוצא שהאכילה של שבת קודש כמוהו כאכילת קורבנות. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך שלב נוסף. באכילת הקורבנות, אומרים חז"ל, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. מה המטרה של כל הקורבנות? אמרנו בליל הסדר, לא אחרי הרבה זמן, לפני 5 חודשים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים והביא אותנו לארץ ישראל. מה המטרה? המטרה היא לבנות לנו את בית הבחירה, לכפר על כל עוונותינו. אז מה המטרה? המטרה היא להביא אותנו לכפרת עוונות. אם המטרה להביא אותנו לכפרת עוונות, לכן נקרא בעזרת השם אחרי 9 באב, נקרא בית המקדש בשם ההר הטוב הזה והלבנון. שואלת הגמרא, יומל דף למתן, ולמה נקרא שמה לבנון? שמלבין חטאיהם של ישראל, שנאמר צדק ירים בה. אומרים חז"ל, אין אדם לן בירושלים ובידו עוון. תמיד של שחר מכפר על עוונות של לילה, ותמיד של בן ארבעים מכפר על עוונות של יום. בית המקדש הוא מקום לכפרת עוונות. אם בית המקדש הוא מקום לכפרת עוונות, נוכל להבין מה שאומרת לנו הגמרא במסכת שבת ק"ט. כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו, שני מלאכים המלווים אותו מניחים ידיהם על ראשו ואומרים לו, ושר עווניך וחטאתך תכופר. מה שהיה עושה בבית המקדש הקורבנות, עושים שני המלאכים בכניסת שבת, ושר עווניך וחטאתך תכופר, מכפרים לנו עוונות שלנו. אם אלה הדברים, רבותיי, שמנו לב, שכל מה שאנחנו עושים בשבת מקביל לבית המקדש. רבותיי, בואו נמשיך רק עוד 2-3 קטעים בהגבלות ובזה נסיים. רבותיי, בסייעתא דשמיא, הגמרא שבת ל"ג. רבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה אחרי 13 שנה, הוא רואה יהודי זקן אחד, רץ עם 2 חבילות של הדסים. שואל אותו, מה זה? הוא אומר לו, אחת כנגד שמור, אחת כנגד זכור. רבותיי, למה הוא לא לקח 2 חבילות של כוסברה? בשביל מה הוא לקח 2 חבילות של הדסים? בשביל מה צריך הדסים דווקא? למה הדסים? כי בבית המקדש היה מזבח שקראו לו קטורת. מה היה מזבח הקטורת? כותב הרמב״ם מאור הנבוכים. מזבח הקטורת היה עושה ריח טוב בבית המקדש. למה? מקריבים שם קורבנות, יש כל הזמן על האש. מה מפיץ את הריח החוצה? מזבח הקטורת. ריח טוב עם חז"ל, אם מערבבים בדבש, אין אדם יכול לעמוד במפנה ריחה. איזה ריח טוב, חז"ל אומרים, העיזים ביריחו, אומרת הגמרא, היו מתעדשים מהעשן של הקטורת. נו, ברוך השם. אז מה אתה עושה בשבת? אתה מביא הביתה 2 חבילות הדסים, למה? זה מזבח הקטורת, אתה עושה בבית ריח טוב. הבית שלך בסמיקדוש, ברוך השם. הבית נראה בסמיקדוש. אם אלה הדברים, אומר הספר הירי, כתוב את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. אומר, תיראו, לא כתוב תירא, אלא תיראו. מתכוון גם לשבת וגם לבית המקדש. אומר הירושלמי, עם הארץ מותר להאמין לו לשבת. כשעם הארץ אומר לך משהו על שבת, שילדי הפירות האלה הם מאוסרים, אתה יכול להאמין לו. למה? אומר הירושלמי שאימת השבת עליו, יש לו פחד בשבת, ומקדשי תיראו, כי שבת זה בסמים קדוש היינו אך, זה אותו דבר. אומר הספר שבת קודש קודשים,
אז בית המקדש נקרא הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, זה בית המקדוש. יום שבת קודש אנחנו אומרים ברצה מהחליצנו, השבת הגדול והקדוש הזה, הוא גדול וקדוש, ובית המקדש נקרא גדול וקדוש, שניהם כאחד. רבותיי, יוצא שכל יהודי בבית שלו בשבת קודש הוא בית המקדוש, זה הבית שלו. הוא מתחיל לרחיצת ידיים ורגליים, ועובר לתפילה במקווה, ומחליף את הבגדים כמו הכהן הגדול, ואחרי זה הוא נכנס למיטים את הנרות, ואחרי זה הוא עושה סעודה, והסעודה שלו יש מלח, יש חלב, יש בשר, יש סכין, הכל יש שם, זה גם יין. כפרת עוונות, באים שני מלאכים, שמים את הידיים ומחפרים. רבותיי, בסמים תורה, השבת כולה בסמים קדוש. אומר לנו רב אייזיק שר, מה יש לך להתענות בשבת? מה אתה אומר בשבת? שבת אתה רוצה להתענות? שבת בית המקדש קיים, אתה עושה בית המקדוש אצלך בבית? הבית שלך זה בית המקדש, מה תתענה? כל שבת יש לך בית המקדוש. מתי אין לך בית המקדש? ביום ראשון אין לך בית המקדש. ביום ראשון תתענה, כי אין לך בית המקדוש. אם ככה רבותיי, נוכל להרים פיוט שאומרים אותם אשכנזים בשבת, יכול להיות שגם הספרדים, אין איסור לשיר את זה גם לספרדים. בפיוט כל מקדש שביעי כראוי לו, אנחנו אומרים, אוהבי השם, המחכים לבניין אריאל, האוהבים את הקדוש ברוך הוא, שמחכים לבניין בית המקדוש, סיסו ושמחו ביום שבת קודש, כמקבלי מתן אחליאל. אתה מחכה לבית המקדש, בשבת אתה יכול לשמוח. מה הקשר? מה הקשר בין זה שאתה נמצא בשבת, אתה יכול לשמוח כי אתה מחכה לבית המקדש? אני חושב שכתוב כאן דבר ברור. המחכים בבניין אריאל, אתה מחכה לבית המקדש, שבת אתה יכול לשמוח. למה? כי בשבת הבית שלך בית המקדש. אתה מחכה לבית המקדש בשביל ימות החול, כי בשביל שבת אתה הבית שלך בית המקדש. אם הבית שלך בית המקדש, אז ביום שבת קודש, סיסו וסיפו. אתה יכול לשמוח. למה? כי אתה מחכה לבניין אריאל, זה ליום ראשון. בשבת קודש, בית המקדש בנוי. אומרים לנו חזר, כשחל תשעה באב בשבת, תאכל כסעודת שלמה בשעתו. אתם יודעים מתי עשה סעודת שלמה בשעתו? מתי הוא עשה סעודות? בזמן חנוכת בית המקדש הוא עשה סעודות. אתה בשבת תעשה כסעודת בית המקדש, כסעודת שלמה. למה? כי השבת זה בית המקדש ותפארתו. בית המקדש עומד? אם בית המקדש עומד אתה יכול לשמוח, אז אין שום אבלות. על פי מה שכותב הרס יוסף, אין שום אבלות בשבת הזאת. אלה הדברים שכותב הרב פינקוס בספרו שבת מלכתה, עם תוספות של כמה וכמה מרבותינו סביב העניין הזה. רבותיי, אלה הדברים בסייעתא דשמיא. אני רוצה להוסיף עוד קטע אחד, ובזה בעזרת השם לסיים, ויהיה לנו כאן תועלת נפלאה לקראת השבת הזאת ולקראת השבתות הבאות עלינו לתפארת. ברוך התואר במנור את מלכנו מלך ומדום שהכוי מיליון מדום. אם ככה, חשבתי לעצמי, למרות שלא ראיתי מישהו שאומר את זה, חשבתי לומר שלכן רבי רצה לבטל את התענית שחלה בתשעה באב בשבת ולבטל אותה, כך אומרת הגמרא. למה לבטל? פשוט מאוד. כי אם תשעה באב חל בשבת, פירוש הדבר שבית המקדש עומד על תילו. אומר רבי, אם בית המקדש עומד על תילו בתשעה באב, מה תתענה בעשירי באב? אם זה חל במשך השבוע, אם זה חל במשך השבוע, אתה צריך להתענות, כי ביום השבוע אין לך בית המקדש. אבל אומר רבי, אם חל לך תשעה באב בשבת, אז בית המקדש עומד קיים. כי על פי מה שאמרנו עכשיו, כל העבודות שלך בשבת, אם אין בית המקדש. כן, אני איתכי, היה לך בית המקדש איתכי, לכן יצא אותו, על פי השיטה שרצה לבטל אותו לגמרי. אם אלה הדברים רבותיי, הגענו לנקודת הסיום. בספר שנקרא באר יצחק, של הגאון רבי יצחק ברנר, זכר צדיק לברכה, הוא מביא מה שכתוב בספר בני סוסו, במערכות השבת, פרק א' עוד י', מה שמביא המגלה מוקוי בפרשת לך לך. אז הבאתי את כולם בשם אומרם, לא דילגתי אף אחד. אומר החידה,
רבי דוד אזולאי במדבר קדמון. שבת אנחנו אומרים מזמור שיר ליום השבת, ואחרי זה אומרים השם מלך גאות לבש. השם מלך גאות לבש זה פיוט שנועד לימים של ימות המשיח. יבוא משיח איתנו עד השם מלך וכולם יכירו כוח מלכותו, זה הימים הבאים עלינו לטובה. אומר הספר מגלה מדבר קדמון, ראיתי בגור היערים, כך הוא כותב, השם מלך גאות לבש, גאות לבש בהיפוך אותיות, גואל שבת. פירוש הדבר, אתה רוצה לדעת מתי תהיה הגאולה, מתי יהיה השם מלך גאות לבש, מתי שיבוא הגואל כשנשמור את השבת. הדברים הללו טובים במדרש רבה ואי קורא בו פרשי ג', אין ישראל נגלים אלא בזכות השבת, שנאמר בשובה ונחת יבשרו, ישעיה למד. והיינו, כי בזכות תשובה ונחת, בזכות זה שאנחנו שבים בתשובה ונחים בשבת, תבוא ישועה. זאת אומרת, נחזור לדברי רבי נובחי בקד הקמח, לא נחרב בית המקדש אלא בחילול שבת, ולא ייבנה בית המקדש אלא בגאולת השבת. אומרת הגמרא שבת קי"ח, אומר רבי יהודה אמר רב, אם עם ישראל היה שומר שבת אחת, שום אומה ולשון לא הייתה נוגעת. אין אחיזה לאף אומה ולשון אם עם ישראל שומר שבת. מאיפה אנחנו לומדים? משה רבינו הזהיר אותה בשבת הראשונה, המחר היום ירד מן כפול, מחר לא ירד מן, אין לכם מה לצאת ללקט בשבת, מחר לא תמצאו בשדה. אומרת התורה, מה כתוב בפסוק? ויהי ביום השביעי, יצאו מן העם ללקוט. מה כתוב בסוף הפרשה? ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. למה הוא הגיע? חיללו שבת, הגיעו עמלק. אם עמלק לא היה בא, היה נשאר בעולם, אומרים המפרשים, חילחה יושב לשת, אל תיבדו אלופי אדום, אלא אם אני אוחזי מורד. 40 שנה אחרי זה אומרת רחב למרגלים של יהושע, כולם רועדים ממכם, על פי עצם תלושה לפני 40 שנה. בא עמלק ורצה להוריד את הפחד, מה הוא עשה? צינן את האמבטיה. אחרי שהוא צינן את האמבטיה, כולם באו להילחם. אומרת הגמרא, אם עם ישראל היה שומר שבת, אף אומה בלשון לא הייתה אוכלת בה. רבותיי, לא איראן עם הגרעינים, ולא העיראקים עם הפיצוחים. אף אחד לא יכול לגעת לנו. הכל תלוי בשמירת שבת, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אני רוצה לעמוד על רעיון לפני. בספר בני יששכר, הוא מביא מגלה עמוקס. המגלה עמוקס מגלה לנו סוד בברית בין הבתרים. ביום נאמר, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח לי עגלה משולשת, ועז משולשת, ועין משולש, ותור וגוזר. ויקח לו את כל אלה, ויוותר אותם בתווך, ויתן איש ביתרו לקראת רעהו, ואת הציפור לו בתווך. אומר רש"י, מקור הדברים בחז"ל, שאותם בעלי חיים, עגלה, עין, עז, מכוונים כנגד אומות העולם. כדי לדעת איזה אומות ומה זה מייצג, לא ניכנס כבר. דיברנו על זה לפני כמה שנים. אמר הקדוש ברוך הוא, קח אותם ותחתוך אותם לשניים ותשים איש ביתרו לקראת רעהו, אחד מול השני. מה העניין בזה? כדרך כורתי ברית, דיברנו על זה בעבר. רבותיי, אומר אל תגלה עמוקות, כתוב בפסוק, ויקח לו את כל אלה. משמעת על אותו כל אלה, ויקח לו את אלה. מה זה כל אלה? אלה בגימטריה 36. אלה, 36. כל אלה, עוד פעם 36. למה? אומר המגלה עמוקס, כנגד 70 אומות. אלה ואלה, כמה זה בגימטריה? 72. כמה אומות יש? 70. אז יש לך פה 2 ספר, נכון? מה זה השתיים? אומר המגלה עמוקס. 35 זה כנגד ישמעאל, שהוא מצד ימין לקדושה. 35 אומות כנגד ישמעאל וחילותיו, ומעליהם עומד ישמעאל. 35 אומות למטה, ומעליהם השר של ישמעאל. זה אלה. כל אלה זה עוד 36. זה עשיו וחילותיו. מהם יוצאים 35 אומות, ועליהם עומד עשיו.
בוא נחבר בין המגד העמוק הזה בין הגוין מבינה. אומר הגוין מבינה בפרשת פינחס, שהפרים, אומרת הגמרא במסכת סוכה בדף נ"ה, שהפרים שמקריבים בחג הסוכות, כמה מניינה? 70. כנגד מי אומרת הגמרא? כנגד 70 אומות. אומר הגוין מבינה, בוא תראה עד כמה זה יפה. ביום הראשון כמה פרים מקריבים? כמה מקריבים? 13. ביום השני כמה מקריבים? 12. ביום העשירי? לא, סליחה. ביום הראשון אמרנו 13. ביום השני אמרנו 12. ביום הרביעי? 10. 12. 13 ו-10 כמה זה? 35. אומר הגאון מווילנה, ביום הראשון מקריבים 13, כתוב שעיר עיזים. ביום השני שמקריבים 12, כתוב שעיר עיזים. ביום השלישי שמקריבים 11, כתוב שעיר בלי עיזים. ביום הרביעי שמקריבים 10, כתוב שוב פעם שעיר עיזים. ביום החמישי כתוב שעיר בלי עיזים. ביום השישי כתוב שעיר בלי עיזים. וביום השביעי שוב שעיר עיזים. למה בשלוש מקומות כתוב שעיר עיזים ובארבע מקומות כתוב בלי שעיר עיזים? אומר הגאון מווילנה, שעיר עיזים זה 35 אומות של ישמעאל. אז ביום הראשון 13 שעיר עיזים, ביום השני 12, 25 שעיר עיזים. אם היה ביום השלישי כתוב שעיר עיזים, אז היינו 11, אז כמה היה? 36 אומות, יש רק 35. אז לכן ביום הרביעי כתוב שעיר עיזים ושם זה 10. 35 אומות המיוצגים של ישמעאל שנקרא שעיר עיזים. משם ואילך אומר הגאון מווילנה, ביום השלישי כתוב שעיר, ואחרי מהיום החמישי שעיר. תחבר את הימים האלה, קיבלת עוד 35. שעיר זה איסו, שנאמר אין עשיו אחי, השעיר מזה איסו. יוצא שלזה יש 35, ולזה יש 35. אומר המגלה המוקרות, נכון 35, 35, אבל יש שר מעליהם. מה זה השר שנמצא מעליהם? ישמעאל מצד ימין, ואיסו מצד שמאל. עד כאן דברים של מגלה המוקרות. סגרנו, עברנו לביסוסחור. אומר הביסוסחור, אמר הקדוש ברוך הוא, שים אחד מול השני. תבטל אותה בתווך, שים ישמעאל מצד אחד מצד ימין ושים את איסו מצד שמאל. את הציפור לא בתווך. מי זאת הציפור? ישראל. למה ישראל נקראת בשם ציפור? כמו שכתוב בשיר השירים. יונתי מחכבי הסלע, פתחי לי אחותי רעייתי. יונתי, אומר דוד המלך בתהילים, כנפי יונה נחפה בכסף. כנפי יונה נחפה בכסף, נחשבים כנסת ישראל ליונה. השבת גם היא נחשבת ליונה. למה השבת נחשבת ליונה? כיוון ששרים שיר בשבת, לא? יונה מצא בו מנוח ושם ינוח ויגיע כוח. אבל זה הרבה יותר מזה, זה קשור גם לתיבת נוח. שבתיבת נוח הוא שלח בהתחלה את האוהל ואחרי זה את היונה, וביום השביעי לא שבה. בקיצור, היונה קשורה לשבת, נשאיר את זה למועד אחר. אם ככה, היונה שבת, ועם ישראל יונה. את היונה שמים באמצע, בין ישמעאל לבין עשיו. אם ככה, אומר הבני יששכר, רבותיי שימו לב, לעם ישראל השבת באמצע. מה אומר רבינו בחייא? השבת היא אמצע השבוע, לא? כך אמרנו. כתוב בעיתון, יסוף שבוע, לא קשור. עיתונים זה לא תורה. השבת היא אמצע, והיונה זה שבת, וכנסת ישראל היא שבת. אם כנסת ישראל שבת ויונה שבת, אז איפה היונה נמצאת? באמצע. את היונה לא בתר, היא בתווך. בין העגלה, העז והעין מבוטרים בצד אחד, ישמעאל, לבין החצי השני, אדום. אומר הבני סוסחור, השבת באמצע. מצד אחד הוא אומר, יש לנו את השבת של ישמעאל. באיזה יום? שישי.
ומצד שלי יש לנו את השבת של איסו. באיזה יום? ראשון. זאת אומרת שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, תחתוך את הבהמות האלה לשתיים, השבת שלך באמצע, והשבת של הישמעאלים מצד ימין, והשבת של אדום מצד שמאל. אז אם עם ישראל שומר את השבת, אם הוא שומר את השבת, אומרת הגמרא, שום אומה ולשון לא יכולה לגעת בו. למה? כי הם מוגנים. כי יש להם את השבת, היונה באמצע. אבל אם עם ישראל מחלל את השבת, אז מה התוצאה של החילול? אם הוא מקצר את השבת בכניסתה, מגיעים הישמעאלים, והוא מקצר את השבת בצאתה, מגיעים האדומים. אומרים חז"ל, אם ישראל משמרים את השבת, שום אומה ולשון לא יכולים לגעת בך. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא. עכשיו על פי זה נבין את רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, דע לך, שהיה ביד עם ישראל אבוי דזורק, כאילו הרי יש ניחוס דום עם הכל. אבל אם היו משמרים את השבת, אף אחד לא יכל לגעת בהם. למה? מי יגע בהם? יבואו ישמעאלים, עם ישראל שומר שבת. יבואו אדומים, עם ישראל שומר שבת. מתי הם יכולים להיכנס? כשלא שומרים את השבת, אז הבהמות המבוטרות לשניים באים משני הצדדים. אומר המגלה עמוקות, חז"ל אומרים לנו על פסוק בספר בראשית, וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם אחות נביות, על נשיו לא לאישה. אומרת הגמרא, עשיו לא מצא שידוך אחר, רק ללכת עשיו אצל ישמעאל. אומרת הגמרא בו בקאמרה שמביא את הדברים. לא לחינם הלך לו הצדיר אצל ההורים. כולם מכירים את זה, גם חיות. הלכו החיות אחת לשנייה. לזה קוראים זרזיר, לזה קוראים אורב. בא מגד העמוקס בפרשת ואסחנון על המילים אברונו. אומר המגד העמוקס, יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. נו, אפשר להתחיל מיום ראשון בערב. להתחיל לעבור על פרשת ואסחר ומגל העמוקס 252, תתחילו ביום ראשון בערב, בעזרת השם, עד ראש השנה גמרתם את זה. באופן ה-40, כותב שם המגל העמוקס, משה רבינו רצה להיכנס לארץ ישראל, להשמיד את קליפס האוירה וקליפס הזרזיר. בשביל זה הוא רצה להיכנס. עברה גימטריה עורב, נא גימטריה אדום. רצה להיכנס לארץ ישראל, אמרתי לו, תן לי, אני מוריד גם את הזרזיר וגם את העורב. אומר המגלה עמוקס, זרזיר ועורב בגימטריה 702. שבת 702. אם עם ישראל שומר את השבת, גם אם יתאחדו הזרזיר ביחד עם העורב, לא יצליחו לגבור עם עם ישראל. מי? עם ישראל, יש לו שבת. אם ככה אומר לנו המגלה עמוקס, אומר הנביא, יהיה לכם כל העבירות שבעולם. אבל כל זמן שתשמרו את השבת, אף אחד לא יכול לגעת בכם. אתם מוגנים. ברגע שעם ישראל חילל את השבת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשרוף לכם את בית המקדש. אשרוף לכם כי אתם פוגעים בנקודת האמצע. אם אלה הדברים למדנו, מה שחז"ל אומרים לנו, שכל התביעה הייתה על חורבן בית המקדש. על מה? על חילול שבת. אומר לנו המגל עמוקס, נחרב על חילול שבת. ויתוקן והגאולה תבוא על ידי תיקון שבת, על ידי שמירת שבת. מה זה נוגע אלינו? ברוך השם, פה כולם שומרי תורה ומצוות, שומרי שבת, מהדרין, ברוך השם, מן המהדרין. אבל אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. רב זלמן סורוצקין, יש לו ספר נפלא שנקרא הדעה והדיבור. הוא לא ניתן להשגה היום, לדעמוננו. אחד הספרים הנפלאים של ספר דרשות לספר הדעה והדיבור. בחלק ג' בספר שלו הוא כותב דבר נפלא, זה ארוך מאוד, אבל אנחנו ממש ניקח את התמצית של הדברים שלו. בשבת אנחנו אומרים תו ימיו חיים זוכו. מה זה תו ימיו חיים זוכו? מה זה תו ימיה חיים זוכו? אומר הרב זלמן סולוצקי, אדם מביאים לו משהו טוב לאכול, מביאים לו משהו טוב לאכול, הוא אומר, אתה רוצה עוד? בטח, למה לא? זה טעים, למה לא? אם מביאים לו משהו לא טעים, הוא אומר, אתה רוצה? הוא אומר, לא, אכלתי לא נגמר.
אחת כמו השם שלך. אחת, תודה רבה. באמת תודה רבה. אבל אם אתה היה טעים, אחת היא לא אחת. היא אומרת, תוריד. כולנו יודעים, היום יש אולמות, כשאתה בא להזמין חתונה, יש ערך טעימות. אם לך לדאום כל דבר, שלא תשים. בוא, מזה תשים הרבה יותר. זה טוב. אומר הגאון רב חיים סורוצקי. שבת, מאלו יום מוות. שבת. אומר הקדוש ברוך הוא, מאיפה אני יודע אם אתם אוהבים את השבת? איך אני יודע אם אתם אוהבים את השבת? אם נותנים לך טעם, ואתה אומר, תביא עוד, מה שאתה אוהב את זה. שבת, אומר, מתחילה 7:21, מסתיימת 8:25. כמה השבת? כולו 25 שעות. כולו. 25 שעות. יש בן אדם, 7:21 מתחילת שבת, יש לו זמן עד 7:30. עסוק עם הכפתורים, מדי, מדגים ומזגנים, אתה לא יכול לעשות את זה בשעה וחצי צהריים, אה? ככה אומר, 7:21, הוא כבר שומע את התקצוב, כבר מנגנים לך שעה קודם, שירים ופזמונים ואזעקות וסירנות, אתה כבר יודע לפני שעה, עוד רבע שעה כנסת שבת, עוד 10 דקות יד קמה, וכנסת שבת הגיע, וכל הזמן שרים, נו. אז תתקן, אומר, לא, עד 7:30 הוא לנו. 7:30, סוף סוף, יאו מודו יורד לבית הכנסת. שבת יוצאת, מן דחר שמת. 8:25, הוא כבר מסתכל לכוכבים, אולי כבר הגיע איזה כוכב גדול. מה קרה? בוא, איך הוא אומר, מה קרה? מה אתה ממהר? הוא צריך סיגריה. הוא כבר ביום שישי לקח את הסיגריה של בית הכנסת, שם את זה למעלה, עם גפורים, שמיד בצאת השבת יהיה מעל שמעלה עשן כלשהו. שבת, 25 שעה, הוא היה מחובר למחמצן, חייב לנתק את הסיגריה. תוהמיה, אומר רב דן סורוצקי. חיים צחו, אם באמת אתה נהנה מהשבת, אתה לא עושה מ-7:21 ל-8:25. מה אתה עושה? יש 6:45, אתה כבר הולך לבית הכנסת, האישה מקבלת נרות 3/4 שעה קודם, אתה הולך, יש לך 2 מקובב אותה עוברו, יש רמב"ן, יש אור החיים הקדוש, יש מה חסר מה לומר, ברוך השם. מוצאי שבת, אין לך ברוך השם חנויות, הכל צגור ומסוגר, השבת, מי שפותח בכלל בתשעה באב, חייב מיטה מיטה במדינה. אז השבת אין לך מה להוציא, אין לך לאיפה מהר, הכל סגור ומסוגר, אין לך מה לעשות בין כך. אז מה אתה מנהל להוציא את השבת? מה, אין לך זמן להוציא אותה בתשע? מה קרה? תוציא אותה בתשע, מה קרה? לאיפה אתה מהר? אם אתה תוכיח לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שבת זה בית המקדש, אמרנו, כל מה שעושים בשבת זה בית המקדש. ריבונו של עולם, אני נורא רוצה את בית המקדש. אתה רוצה את בית המקדש, אין בעיה. תראה לי שאתה שעה לפני שבת מקבל את השבת, כי אתה רוצה בית המקדש קודם, ואתה מוציא אותו 3/4 שעה אחרי זה, כי אתה רוצה בית המקדש אחר כך. אומר הפייטן, אוהבי השם, אלה שאוהבים את הקדוש ברוך הוא, המחכים בבניין אריאל, הם נורא רוצים את בית המקדש. ביום השבת קודש שישו ושמחו, בשבת תשמחו ותרקדו. למה? כסעודת שלמה בשעתו. כי שבת הוא מעין בית המקדש. נוכיח לקדוש ברוך הוא בכניסת שבת, נקבל אותה קודם לפני שבת, נוכיח לו כמה אנחנו מחכים בבניין אריאל, נוציא את השבת אחרי זה, ובזה יראה לנו הקדוש ברוך הוא, אם אתם כך מחפשים את השבת, אני אראה לכם נרות של ציון, בביאת ובצדק, במהר ובימינו אמן.